שלום לכולן, איזה כיף שהצטרפתם אליי היום. היום אנחנו נתרגל תרגול גם רך, עדין וזורם, וגם ממש מחזק וככה מטעין בכוחות. אז אנחנו מתחילות בהרפיה, ההרפיה ככה חדשה, מיוחדת, שמאפשרת פתיחה של בית החזה. אנחנו נצטרך לתרגול היום כרית, אם יש לכם כרית כזו בבית, זה מצוין. ואם לא, אז איזושהי כרית שהיא יחסית ארוכה, יחסית עבה. ולמי שיש בלוק, אז בלוק של יוגה, אבל למי שאין, אפשר כרית דקה קטנה יותר ככה לקפל. תכף תראו. אני רק אספר שהתנוחה הראשונה שאנחנו מתחילות בה, זאת תנוחה שהיא מעולה גם בזמן צרבות בהיריון וגם בזמן בחילות. היא ממש משחררת גם בחילה וגם צרבת. כי זו תנוחה שמאפשרת פתיחה ושחרור של כל קדמת הגוף. אז אנחנו מתחילות בהרפיה. עכשיו למי שלא יהיה נוח, תשכבו על הצד או על הגב לזמן הזה של ההרפיה. אז אני לוקחת את הכרית הארוכה והככה גבוהה יחסית, ומניחה אותה כשבתי השכי שלי עוברים את הקו החיצוני שלה. בעצם אני רוצה לאפשר פתיחה לבית החזה, ומניחה בלוק מתחת לראש. אפשר גם שתהיה כאן כרית נוספת. אז יכולות לראות ככה את התנוחה, אני רוצה לאפשר לכל קדמת הגוף להיפתח. אז תארגנו רגע בבית, כרית מתחת לאזור של הגב העליון של השכמות, בתי השכי בקו החיצוני של הכרית, והגבהה נוספת לראש. עכשיו, מי שאוהבת שהראש שלה נמוך, לא בצרבת או בחילה, היא יכולה להוריד את הראש עד למטה. מי שאוהבת שהראש שלה גבוה, וזה מעולה לצרבת ובחילה, תגביה את הראש. אם יש איזשהו כאב בגב התחתון או באגן, אפשר לשים כרית מתחת לאגן ולהגביה את האגן. בואו נעצום עיניים. ניקח שאיפה עמוקה דרך האף, נמלא את הבטן באוויר. נשחרר אוויר דרך הפה. העיניים עצומות, אנחנו מאפשרות לתשומת הלב, להתכנס פנימה אל הגוף, דרך ההקשבה לנשימה. ניקח עוד נשימה כזו, שאיפה עמוקה דרך האף. בטן מתמלא באוויר ונשיפה דרך הפה. נאפשר לאוויר להשתחרר דרך הפה, ואנחנו מתחילות לאפשר מנוחה לגוף שלנו. נראה שנוח לנו. מתחילות בהרפיה, ברכות, אל הגוף שלנו. כל שאיפה אני מעמיקה את ההקשבה פנימה אל הגוף שלי. עם כל נשיפה אני מרפה כל מאמץ במצח, בלסת, מאפשרת לפה להיפתח מעט, ללסת להרפות. כל שאיפה שמה לב איך הבטן מתמלאת באוויר. עם כל נשיפה מקשיבה לגוף שלי ומשחררת מאמץ בצוואר, בכתפיים, בזרועות. הרפיה בתוך תנוחות של יוגה מאפשרת גם הקשבה עמוקה לעצמנו. רגע לעצור את המרוץ של היום-יום ולחזור חזרה אל הגוף שלנו. העוגן זה הנשימה. בואו ניקח כאן עוד 3 נשימות עמוקות ונאפשר מנוחה לכל האיברים. שאיפה עמוקה אל הבטן.
ובנשיפה מרפה אגן, מרפה ירכיים. כל קיבוץ או החזקה מיותרת בשרירים משתחררת דרך תשומת הלב והנשימה. מותר לנו לנוח, וכל כך חשוב לאפשר זמנים של הרפיה במהלך ההיריון, כשהגוף כל הזמן עובד מבפנים. אז נשימה אחרונה, שאיפה. ונשיפה מרפיים, מעולה. בואו נעביר את הידיים מעבר לראש. אז גם אם אנחנו שוכבות בשכיבה רגילה על הגב או על הצד, או כאן בפתיחה של בית החזה, בואו נעביר את הידיים ככה, נתמתח, נתארך, ניקח שאיפה דרך הפה, כמו פיוק גדול, נאפשר לפה להיפתח. ונשחרר הנחה. דרך הפה ונחליק עם כפות הידיים על הפנים, על הצוואר, ממש כמו איזו מקלחת טובה כזו, שמשילה את כל המיותר. נעשה את זה שוב. שאיפה, להתארך, להתמתח, פיוק גדול. הפה נפתח ונשחרר כל דרך הפה. נשחרר הנחה. ומגע שוטף את כל האיברים כמו איזו מקלחת טובה. אני אגיד בסוגריים ששחרור של הפה בתרגול יוגה במהלך ההיריון מכין את הגוף שלנו ללידה. כי בלידה אנחנו נרצה להיפתח. הפתח של הנרתיק ירצה להיפתח. ברגע שאנחנו מלמדות את הפה שלנו להיפתח, גם רצפת האגן בזמן לידה תוכל להיפתח, הפתח של הנרתיק. אז בואו נעשה עוד אחד, ניקח שאיפה. נתארך, נתמתח, ניקח שאיפה דרך הפה, פיוק גדול. שחרר כל הנחה, ונשטוף במגע את כל האיברים, מעולה. נתגלגל דרך הצד, ודרך הצד נעלה לישיבה, נאזן את פתיחת בית החזה. בתנוחה שנקראת תנוחת העובר, אז ניקח כרית בין הברכיים, נפתח רווח בין הברכיים ונשכב קדימה. תנוחה מכונסת שמאפשרת גם לאגן להתרחב ולהתגמש וגם לגב להרפות ולנוח. תנוחה מעולה בהיריון. בואו ניקח כאן 5 נשימות עמוקות, שאיפה עמוקה אל הבטן. נרגיש איך הבטן מתנפחת כמו בלון גדול, ובנשיפה רק נרפה את הראש, נרפה את הכתפיים, נרפה את הזרועות. שאיפה עמוקה, נקשיב איך הבטן מתמלאת באוויר. בנשיפה נאפשר מנוחה לאגן, לירכיים, לכל האיברים. נשימה אחרונה בתנוחה הזו, ניקח שאיפה עמוקה ונשחרר כל מאמץ, כל הגוף יכול להרפות לגמרי. כשאני מרפה, אני נפתחת. וזו הכנה מעולה ללידה. בלידה אנחנו נרצה להרפות בתוך הצירים ולאפשר לגוף להיפתח. יופי, בואו ניקח שאיפה עמוקה, נגלגל את הגב. חוליה אחרי חוליה, נשאיר את הטלית ונתיישב עליה. ישיבה נוחה. נרגיש את האגן משתרש על הקרקע, ניקח שאיפה עמוקה. נתארך מעלה, זרועות באות בקדמת הגוף, כתפיים רחוקות מהאוזניים, בית חזה נפתח מעלה. נשיפה, ידיים יורדות. עוד פעם אחת שאיפה. אגן משתרש מטה. זרועות צונחות מעלה, בית חזה נפתח ונשיפה. מתחילות לאפשר לנשימה להיפתח ולהעמיק. שאיפה עמוקה. נשיפה, נשלב אצבעות כפות ידיים, נהפוך אותם, ניקח שאיפה
בית חזה נפתח, מבט עולה, ובנשיפה נעגל את הגב אחורה, ידיים באות קדימה. שוב, שאיפה, ניפתח כאן, ונתעגל. מעולה. אחד אחרון, ניקח שאיפה עמוקה. אגן משתרש לאדמה, זרועות צומחות מעלה, בית חזה נפתח, וגב עגול, בנשיפה. בואו ניקח שאיפה עמוקה, נתארך מעלה עם הזרועות. מעגל רחב, נשתרש עם יד ימין. יד ימין רחוקה מהאגן, מרפק פונה אל האגן. שאיפה, יד שמאל צומחת מעלה. ובנשיפה נעריך מותן וצלעות הצידה. אגן שמאל נשאר על המזרון. שוב, שאיפה, נתארך מעלה. נשיפה. הטיה. עוד אחד, שאיפה, התארכות. נשיפה, אורך של כל צד הגוף וצד שני. נשתרש עם יד שמאל, מרפק פונה לכיוון האגן. אגן ימין נשאר על הקרקע, שאיפה, נתארך. נשיפה, הטיה. שאיפה, נצמח גבוהות וארוכות מעלה. נשיפה, נעמיק את היד צידה. ואחד אחרון, שאיפה. נשיפה, מעולה. נחזור למרכז. נניח ידיים על הבטן. נלך לאיסופים של רצפת אגן ורחב בטני. אז ניקח שאיפה עמוקה אל הבטן, נרגיש איך היא מתרחבת אל כפות הידיים. נוציא אוויר דרך הפה עם האות סמך. נאסוף את רצפת האגן כמו להתאפק לפיפי, ונאסוף את השריר הרחב בטני. הבטן קצת יתרחק מכפות הידיים וקצת יתרומם מעלה. שאיפה, הבטן תתמלא באוויר. איסוף, אוויר יוצא דרך הפה עם האות סמך. סוספת את רצפת האגן, מרימה אותה, והרחב בטני נאסף. כמו איזה מכוך טוב כזה שתומך את הבטן שלנו בזמן ההיריון. עוד 3 פעמים, שאיפה, התרחבות ואיסוף. מרימה, אוספת, מרגישה ציר מרכז שמתחיל להיבנות. שאיפה. איסוף, מקשיבה איך הפתח של הנרתיק נאסף כמו פרח שעולה מעלה עם הנשיפה. פעם אחרונה, שאיפה. כשאני לוקחת שאיפה, אני ממלאת בטן באוויר. בנשיפה, הבטן מתרחקת מהעיניים, רצפת האגן עולה. מעולה. בואו נשחרר את זה ונעבור לעמידת 6. אז אנחנו ככה מתחילות לעלות כלפי מעלה. נפרוס כפות ידיים, נשחרר את האגן מצד לצד. ניקח מעגלים של האגן לצד אחד ומעגלים לצד שני. ומכאן ניקח שאיפה עמוקה, נקפל מרפקים לצדדים, בית חזה יורד נמוך. נשיפה, נקמר את הגב, גב גבוה אל הכיכר. שאיפה, ניפתח חוליה אחרי חוליה, נקפל מרפקים לצדדים ונתעגל כאן. נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה, ניפתח. נקפל מרפקים ובנשיפה נקמר את הגב. שאיפה. ניפתח חוליה אחרי חוליה, נקפל אצבעות כפות רגליים מתחתנו. נלך יד אחורה אל התנוחה של הקריאה. תנוחה מאוד חשובה בהיריון, לפעמים גם בזמן הלידה עצמה. עם העקבים שלכם באוויר, תניחו כרית מתחת לעקבים. מי שזה אינטנסיבי למדי, יכולה להתיישב על כרית גבוהה באופן הזה, ממש לשבת על משהו. אוקיי? אנחנו לא נהיה כאן הרבה זמן. בואו ניקח שאיפה עמוקה אל הבטן. נוציא אוויר דרך הפה עם האות סמך.
נאסוף כפות ידיים באגרופים, ובאותו האופן נאסוף את רצפת האגן. עוד פעמיים. שאיפה עמוקה אל הבטן, ניפתח. ונאסף. רצפת אגן נאספת, כפות ידיים נאספות. אחד אחרון, שאיפה. התרחבות, התמלאות, ונשיפה, איסוף. יופי. אנחנו עוברות לעמידה. נניח כפות ידיים על המזרון. פיסוק, רוחב מזרון, גב עגול, ראש משוחרר למטה. ידיים על האגן. נקפל ברכיים. נשלח את האגן מטה. כפות רגליים דוחפות את הרצפה. שאיפה עמוקה, נתארך מעגל רחב. מי שיש לה סחרחורת, בואו נעשה את התנועה הזו. נתקרקע אל כפות הרגליים. כשאני עושה את הנעה הזאת עם כפות הרגליים, עם הברכיים, מיד הסחרחורת משתחררת. מעולה. אז אנחנו הולכות לברכה לשמש, להיריון. נפרוס את כפות הרגליים בפיסוק רחב, נשתרש, ניקח ידיים אל הלב. שאיפה עמוקה. נשיפה, נרכך ברכיים, ידיים יורדות מטה. ניישר ברכיים, ניקח שאיפה. נתארך מעלה, בית חזה נפתח. ונשיפה מעגל רחב, פיסוק רוחב מזרון, נקפל ברכיים, נשלח אגן אחורה. וגב עגול, ראש משוחרר. שאיפה, גב ארוך, מבט קדימה. וחזרה, גב עגול. עמידת 6. נוריד ברך לעמידת 6. ניקח שאיפה, נקפל מרפקים. ובנשיפה נקמר את הגב. שאיפה עמוקה, ניפתח. נקפל אצבעות כפות רגליים, נפתח פיסוק בין הברכיים, אגן הולך אחורה. צעד קטן של הידיים קדימה. עלייה לכלב, מביט מטה, ניקח שאיפה עמוקה. ונעלה. אז בואו נתחיל מקיפול של הברכיים. אני לא רוצה שמשקל הגוף יהיה אל כפות הידיים, אלא אחורה. אפשר להיזכר בכלב או בחתול. איך הם מתמתחים. אז נתמקם כאן, ניקח שאיפה עמוקה. ובנשיפה נאסוף רצפת אגן ורחב בטני. יופי, שאיפה. אל הבטן, נשיפה, איסוף. סוד אחד אחרון, שאיפה. ואיסוף של מרכז הגוף. נמתח את המזרון עם כפות הידיים קדימה, ועם כפות הרגליים אחורה. בשאיפה בעקבים עולים. נשיפה ברכיים יורדות, חזרה לעמידת 6. ניקח שאיפה, נקפל מרפקים, נשיפה, נקמר את הגב. בשאיפה ניפתח חוליה אחרי חוליה. נקפל אצבעות כפות רגליים, נלך יד אחורה. אל הקריאה, אנחנו נשאר כאן נשימה אחת, שאיפה עמוקה אל הבטן, ונאסוף רצפת אגן. נאסוף כפות ידיים באגרופים. ידיים יורדות אל המזרון, פיסוק רחב, גב עגול. שאיפה, מעריכה לי את הגב, מבט קדימה. נשיפה מהגית. שתי ידיים על האגן. נקפל ברכיים. בואו נשב כאן בקריאה גבוהה, זאת נוחה מעולה. נשלח את האגן, מטה שאיפה עמוקה, נתארך מעלה. מעגל רחב. חזרה אל הלב. אם צריך, ויש סחרחורת, אני חוזרת אל כפות הרגליים. נעשה שוב את כל הרצף הזה עוד פעם אחת. נפרוס כפות רגליים, ידיים אל הלב. נקשיב פנימה לעצמנו, לנשימה. ניקח שאיפה עמוקה. נשיפה לאדמה. שאיפה. נתארך מעלה, ניפתח. ובנשיפה מעגל רחב, נפתח פיסוק. קפל ברכיים, נשלח את האגן אחורה, נשב כאן ונתעגל. שאיפה, נעריך את הגב, מבט קדימה.
נשיפה, חזרה גב עגול. נוריד ברך, חזרה לעמידת 6. ניקח שאיפה עמוקה, נקפל מרפקים, ונשיפה נקמר את הגב. שאיפה נפתח, חוליה אחרי חוליה. קפל אצבעות כפות רגליים, נפתח פיסוק בין הברכיים, אגן הולך אחורה, צעד קטן של הידיים קדימה. נגלגל כתפיים, נפתח בית חזה ונעלה לכלב. אז אנחנו מתחילות בקיפול של הברכיים והעברה של המשקל במקום קדימה, אחורה אל הרגליים. שאיפה אל הבטן, ובנשיפה איסוף עמוק של רצפת אגן ובטן. שאיפה. סוספת את שרירי הליבה כדי לתמוך בגוף שלי בתוך התנוחה הזו. עוד שאיפה. יופי, שאיפה הבאה. נרים עקבים באוויר, נשיפה נוריד ברכיים. עמידת 6, ניקח שאיפה, נקפל מרפקים ונתעגל. בשאיפה נפתח חוליה אחרי חוליה. נקפל אצבעות כפות רגליים, יד הולכת אחורה. אל הקריאה, ניקח כאן שאיפה עמוקה ונאסוף רצפת אגן. נוריד ידיים אל המזרום, פיסוק רחב, גב עגול. שאיפה עמוקה, מעריכה לי את הגב. נשיפה מעגלת. שתי ידיים על עצם הזנב, על האגן. נקפל ברכיים, נשב כאן 90 מעלות, קריאה גבוהה. נשלח את האגן למטה, שאיפה עמוקה. נתארך מעגל רחב ונתקרקע. אל הרגליים. בואו נשחרר. יופי, מעולה, עבודה טובה. אנחנו הולכות עכשיו לתנוחות עמידה. בואו רגע ככה, שחרר את האגן במעגלים. נאזן בתנועה מעגלית לצד אחד, ולצד שני נרכך גם את הברכיים. יופי, אנחנו לוקחות את עקב ימין מול אמצע עקב שמאל ופותחות פיסוק. באורך רגל שולחות עקב שמאל מעט החוצה בעונות פנימה. ניקח שאיפה עמוקה, נעביר משקל אל תוך רגל שמאל ונתארך קדימה. שימו לב שברך ימין לא נעולה, ואם כן אז קצת תשחררו כאן את הברך. נתארך קדימה, נניח את גב כף יד על הרגל, אפשר גם גבוה, ויד שמאל מאחורי הגב. נשאיר את בית החזה פתוח. מבט מעלה, אם יש כאב בצוואר אפשר שהמבט יהיה קדימה. אם אין כאב בצוואר אז יד שמאל תעלה מעלה והמבט יעלה. בואו ניקח כאן שאיפה ונוציא אוויר, נאסוף רצפת אגן ובטן. עוד אחד, שאיפה. ובשאיפה הבאה נצמח גבוהות וארוכות מעלה ובהטיה הצידה. מעולה, נעלה מכאן. נקפל את ברך ימין, ברך מעל הקרסול. ניקח שאיפה לרוחב הרגליים, ובנשיפה אני מהדקת כף יד על כף יד, וכמו הירכיים מחבקות כדור ענק ביניהן. שואבת ירך אל ירך, מרימה רצפת אגן, צומחת מהקודקוד מעלה. עוד אחד, שאיפה ואיסוף של מרכז הגוף. מצוין, שאיפה. יופי. ניישר את הברך. ניקח שאיפה, כאן נתארך מעלה. בנשיפה נעמיק את היד הצידה. ניקח כאן עוד שאיפה אחת. נשיפה, נקפל ברך ימין, עמל הירך. שאיפה, נתארך גבוהות וארוכות מעלה. נשיפה, הטיה הצידה. קחו כאן שאיפה ותקרבו ירכיים. יש פעולה של שריר פנימה ירך, הן מתקרבות זו לזו,
כדי לתמוך ברצפת האגן שלנו. נעלה. חזרה. נשלח שני עקבים החוצה בעונות פנימה, ונפתח את כף רגל שמאל צד שני. שאיפה, ידיים עולות. נעביר משקל אל תוך רגל ימין. נתארך קדימה. יד ימין מאחורי הגב. וגב כף היד יוצר כאן קונטרה, יש הדיפה של הרגל. מבט, או למעלה או קדימה. אם אין כאב בצוואר, ניקח שאיפה, נתארך. נאסוף כאן רצפת אגן. ובשאיפה הבאה, נצמח גבוהות וארוכות מעלה והצידה. נעריך את כל צד הגוף, קחו כאן שאיפה. ונשיפה, בואו נעלה. הטיה אחורה, ניקח שאיפה עמוקה. נתארך מעלה, ובנשיפה נעריך את כל צד הגוף. ניקח שאיפה עמוקה ונרד. בנשיפה נקפל ברך, המעלה ירך. שאיפה נתארך. נשיפה דרך הפה. סיסוף ירך אל ירך ואורך של צד הגוף. בואו נאפשר לבית חזה ובית שכי להיפתח מעלה. שאיפה ועוד איסוף של הירכיים ושל רצפת האגן. עשינו זאת. בואו נסגור את הפיסוק. ננער רגליים, מצוין. מעגלים של האגן, אנחנו יורדות למטה. אז נפרוס כפות רגליים, ניקח ידיים אל הלב. שאיפה עמוקה. נשיפה, נקפל ברכיים, יורדות מטה. ובשאיפה הבאה נתארך מעלה, ניפתח. מעגל רחב, נפתח פיסוק. נקפל ברכיים, נשלח אגן אחורה. גב עגול. שאיפה. גב ארוך, מבט קדימה. חזרה גב עגול, נוריד ברך לעמידת 6. ניקח שאיפה עמוקה. נקפל מרפקים ונתאגד, נקמר את הגב. בשאיפה נפתח חוליה אחרי חוליה. נצליב קרסוליים ונתיישב. אז ככה אנחנו מגיעות לסוף התרגול. בואו נשב, נרגיש את הגוף שלנו. איזה תחושה יש עכשיו. לסיום ניקח שאיפה, נתארך מעלה. ידיים יחזרו פנימה, חזרה למרכז, אל הלב. בואו ניקח כאן ידיים על הרחם. ניקח שאיפה עמוקה אל הבטן. נשחרר אוויר דרך הפה. נרפא את כל השרירים. אז תודה רבה. איזה כיף, עבודה טובה. נתראה בתרגול הבא.